ברשות מראה ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. בעזר השם יתברך, אנחנו בשבת הקרובה, פסח, זה אחת, זה הערה גדולה, פסח, הערה גדולה לכל עם ישראל. יהי רצון שבאמת הקדוש ברוך הוא יקיים בנו, בניסן נגאלו, ובניסן תדעים להיגאל, שנזכה לגאולה שלמה, אמן ואמן. הזכרנו בשיעורים הקודמים את העניין שאדם צריך תמיד לזכור בפסח את כל הגאולות, לא רק את הגאולה שהייתה, אשר הגיעה לנו וגאלה את אבותינו. ויש גמרא מאוד מבהילה שמתארת תיאור שמחבר בין מה שהיה בזמן אבותינו לבין מה שהיה בימינו, שמי שקורא את הגמרא פשוט נבהל מהעוצמה של הראייה של חז"ל. חכמנו אמרו, חכם עדיף מנביא. כשרואים את הדיוק שלהם, איך זה מתרחש בימינו, אז זה ממש פלא פלאים. על מה אני מדבר? על מה שכתוב במסכת מגילה, שבשבת חול המועד, שלא היה השנה, בשבת חול המועד, בשבת חול המועד מפטירים בפסח את הנבואה של יחזקאל של העצמות היבשות. למה מפטירים את ההפטרה הזאת? אז יש כמה סיבות. הטור מביא בשם רבי גאון שהטעם הוא מכיוון שתחיית המתים היא דבר שעתיד להיות בחודש ניסן. לכן מפטירים את ההפטרה הזאת בחודש ניסן, הכוונה בפסח. ויש דבר מאוד מאוד מיוחד בדבר הזה, שאנחנו בדרך כלל מסבירים מה זה תחיית המתים, כאילו בכל הציור שאנחנו מציירים מול עינינו, אדם שנפטר ומת ונקבר והוא יוצא חי. זה תיאור נכון, אבל התיאור הזה הוא מאוד מאוד צריך הסבר. כי בגמרא כתוב שתחיית המתים זה לא רק אדם פרטי שנפטר ומת וקם ויצא לתחייה, אלא כמו שכתוב בפסוק עצמו בספר יחזקאל, כתוב שזה משל על עם ישראל. ואני זוכר כשהייתי ילד, הרב עליו השלום הראה לי את הגמרא הזאת, כי בגמרא יש ארבע דעות. יש שאלה, מי היו, מה זה הסיפור של המתים שחיה יחזקאל? אז הגמרא מספרת, דעה ראשונה, זה דעת רבי אליעזר, שאומר שיחזקאל החיה המתים, קמו, אמרו שירה וחזרו לקברם. מה השירה אמרו? השם ממית בצדק ומחיה ברחמים. כך כתוב בגמרא במסכת סנהדרין. רבי יהושע חולק עליו, אומר נכון כך היה, אבל השירה שהם אמרו היא שירה אחרת. השם ממית ומחיה מוריד שאול ויעל. כאילו מה החידוש שחידש רבי יהושע על רבי אליעזר? חידוש גדול. אומר רבי יהושע, מדובר באנשים שירדו לשאול, וגם אותם הקדוש ברוך הוא מחיה. השם ממית ומחיה, מוריד שאול ויעל. מי יורד לשאול? לא עלינו, אנשים שחטאו מאוד. כן? וגם אותם בתחיית המתים הקדוש ברוך הוא מחיה. הגמרא בהמשך מסבירה מה מדובר. ואני זוכר שהרב עליו השלום שאל אותי על הדעה השלישית. הדעה השלישית היא דעת רבי יהודה בר אילאי. רבי יהודה אומר, אמת משל היה. אז מיד מקשה לו רבי נחמיה, אמת או משל? כאילו מה זה אמת משל היה? מה זה אמת משל היה? אם אמת למה משל? ואם משל למה אמת?
אלא מה אתה אומר? באמת משל היה. אז הרב שאל, אם אתה רוצה להגיד משל, תגיד משל. מה זה אמת משל היה? ועוד, מה שקשה על זה, שבהמשך כתוב, רבי אליעזר, בנו של רבי יוסי הגלילי אומר, מתים שיחיה יחזקאל, עלו לארץ ישראל, ונשאו נשים, והולידו בנים ובנות, עמד רבי יהודה בן בטר על רגליו ואמר, אני מבני בניהם, והנה הוא מראה לכולם, הללו תפילין שהניח לי אבי, אבי אבא מהם. אומר רבי יהודה בן בטר, זה סיפור שהיה. הם לא חיו ומתו כמו שאמרו רבי יהודה בן בטר ורבי שועה. חיו, עלו לארץ ישראל. הנה אני פה. אומר רבי דבן בטרה, הנה אני פונה תפילין של סבא שהוא חי מהם. אז זה אמת או משל? אמת. אז מה זה משל? אומר רשי, דבר חשוב. אומר המשל הוא על עם ישראל. שעם ישראל כשהוא בגלות הוא כמו מת. וכשהוא בגלות, הוא מפוזר ומפורד, אין לו חיות, אין לו חיים. ממש במחשכים הושיבני כמתי עולם. מה זה? במחשכים הושיבני כמתי עולם? אמרת הגמרא, זה תלמודה של בבל. מה זה? מתים. כאילו אנחנו בתוך קבר, חס ושלום. זה הגלות. והקדוש ברוך הוא בא ואומר לעם ישראל, דעו לכם, אתם תצאו מהקבר של הגלות, ואני אחיה אתכם, ואני אחזיר אתכם לארץ ישראל, ואתן לכם כוחות חיים, ואתן לכם שמחה, אומר רבי יהודה, אמת משל היה. זאת אומרת, זה אמת שזה קרה, שיחזקאל יחיה אנשים, אבל למה הוא עשה את זה? כדי להראות לעם ישראל, אתם רואים את הבודדים האלה שקמו וחיו? גם אתם, כעם, תקומו ותחיו. וזה, איפה זה כתוב? זה כתוב בפסוק עצמו. שם ביחזקאל המד זני כתוב, העצמות האלה כל בית ישראל אמה. הנה אומרים, יבשו עצמותינו ועבדה תקוותינו נגזרנו לנו. אנחנו עבודים פה בגלות בבל. אין לנו סיכוי לצאת, אין סיכויות לארץ ישראל, הכל עבוד. כן? אומר הקדוש ברוך הוא לכן, ינבא עליהם, כה אמר השם אלוקים, הנה אני פותח את קברותיכם, ומה פירוש קברותיכם? הרד"ק, ארצות העמים זה נקרא קברותיכם. אתה נמצא בניו יורק, בלוס אנג'לס, זה כמו קבר. נמצא בפריז, בלונדון, זה קבר. לא נדבר איתך, נמצא במינכן. או במוסקווה. איפה אתה נמצא? זה כמו קבר. תגיד, אני חי. זה חיים? זה לא החיים של עם ישראל. חיים של עם ישראל זה משהו אחר. אומר הרד"ק, שהיה בחוץ לארץ, שארצות החיים היא כמו קבר, וכשהפסוק אומר, והעליתי אתכם מקברותיכם אני, והבאתי אתכם לאדמת ישראל. זה נקרא להוציא מהקבר. לקחת בן אדם מחוץ לארץ, להביא אותו לפה, כאילו הוצאת אותו מן הקבר, החיית אותו. כך דעת רבי יהודה. אמת, משל היה. זה גם אמת וגם משל. וזה דבר פלא. אומר הגאון מווילנה, קרא לכם את לשונו המבהילה. אומר, כי מעט שחרב הבית, יצאה רוחנו, עטרת ראשנו, נשארנו רק גוף בלי נפש, ויציאה לחוץ לארץ הוא הקבר. כמו שאומר הרד"ק ורש"י, כן? ורימה מסובבת עלינו, ואין בידינו להציל עם הגויים האוכלים בשרנו. כתוב, והתערו בגויים, והעמדו במעשיהם, עצם השהות שלנו בין הגויים אוכלת אותנו. מי שיש לו ספק, יראה מה קורה עכשיו בחוץ לארץ.
איך למעלה מ-50% התבוללות. לא יאומן הדבר הזה, לא יאומן. הוא אומר, זה כמו הרימה שאוכלת בגבייה שמצאת בקבר. אומר, והדבר היחיד שמציל אותנו בגלות, הם חכמי התורה. ומכל מקום היו חבורות וישיבות גדולות, בבבל, אחרי החורבן. אבל גם זה התפרק, עד שנרכב הבשר והעצמות נפזרו פיזור אחרי פיזור. הרי אחרי חורבן בית שני, רוב בניין של עם ישראל בבבל. רובם הגדול, בודדים היו במקומות אחרים. אבל אחר כך, אחרי תקופת הגאונים, התפרקו כל עם ישראל. אחרי תקופת התנאים, כל תקופת התנאים, האמוראים והגאונים, רוב עם ישראל בבבל. והיה שם עמודי תורה שהחזיקו את עם ישראל שלא התפזר ולא התפרק ולא התבולל ולא יקרה לו אסונות. החזיקו מעמד, אבל אחרי כתובת הגאונים התפזרו ל-102 מדינות, לא בבת אחת. הוא אומר, זה כשנרכב הבשר והעצמות נפזרו פיזור אחר פיזור, ומכל מקום נשארו עצומות שהם התלמידי חכמים שבישראל שמעמידי הגוף. כך הוא מתאר את הגלות, הגר"א. עד שנרכבו העצמות ולא נשאר אלא תרווד רקב מאיתנו. זה המצב שהיה בסוף הגלות. ונעשה אפר, שחל האפר נפשנו. ואנחנו מקווים עתה לתחיית המתים, התנערים מאפר קומי שבי ירושלים. כך כותב, זה פירוש של הגאון מווילנה. אומר לך, זה מה שרש"י ורד"ק, זה מה שאומר הרבי יהודה. זה המשל, אתה מבין מה זה משל? עם ישראל בגלות, שלא יפה את זה ולא יעשה את זה יפה ולא דגים ולא דגה שאכלנו במצרים חינם ולא חצילים, זה כמו קבר. הושיבני במחשכים כאמתי עולם, זה תלמודה של בבל. וכמו עושה להם יחזקאל למשל, אתם רואים איך המתים חיים, ככה עם ישראל יחיה. כן? זה ההסבר. עד כאן, ברור? הבנו. עכשיו תשמעו, אמרנו של דת רבי יהושע, מה אמרו במשל אלה שהחיה יחזקאל, השם ממית ומחיה, מוריד שאול ויעל. אז בשאול יש הרבה מדרגות, כתוב שאין לה תחתית. איזה אנשים היו? למה היא נפקמינה? נפקמינה, איזה אנשים יכולים להיגאל בדורנו, נכון? אמר רב, אלו בני אפרים שמנו לקץ וטעו, כך כתוב בדברי הימים, יצאו קודם זמנם, והרגו מאנשי גת הנולדים בארץ הפלישתים, מה שקוראים פלסטינאים, וכתיב, התאבל אפרים אביהם ימים רבים, ויבואו אחיו לנחמו. אז האנשים האלה שנהרגו על ידי הפלישתים, הם אלה שהחיה אותם יחזקאל, כך גם הביא רש"י. זאת אומרת, אנשים שלא חטאו ממש, טעו בזמן. כאילו יצאו קודם זמנן. הפסוק אומר, אם תאירו ואם תאורו את האהבה עד שתחפץ, הם לא חיכו עד שתחפץ, יצאו קודם זמנם, 30 שנה קודם הזמן, ונהרגו, ואותם החיה יחזקאל. זאת אומרת, טעות קטנה. שמול אומר, יש חמש דעות. הדעה הראשונה זה רב, נכון? אמרנו, אלה זה בני אפרים. הדעה השנייה זה שמול אומר, אלה אנשים שכפרו בתחיית המתים. שנאמר, מה זה תחיית המתים? תחיית עם ישראל. ויאמר אליי בן אדם, העצמות האלה כל בית ישראל, אמה ואמה אומרים, יבשו עצמותינו, עבדה תקוותנו, נגזרנו לנו. זאת אומרת, אנשים חיים שאומרים, אין סיכוי לעם ישראל קצת מהגלות. זה נקרא כופרים בתחיית המתים. כופרים באפשרות שעם ישראל יחזור לחיים. יושבים אחרי 70 שנה בגלות בבל, פחות מ-70 שנה. יחזקאל זה תחילת גלות בבל. אומרים, אין סיכוי שנצא מהגלות. גמרנו, אנחנו שקועים בבבל, חלסנה, לא נצא מפה יותר. זה נקרא כפרו בתחיית המתים. וגם אלה שהגמרא אומרת עליהם, שמי שכופר בתחיית המתים, לא יוצא מהגיהנום,
גם אלה שהגמרא אומרת שלא יוצאים מהגיהנום, אלה יחיה אותם יחזקאל. לומר לך, אומר רבי יוסף חיים, בספר בני אב בני יהודה, אומר למה? הגמרא אומרת שאנשים האלה לא מגיע להם לצאת. אז למה יחיה אותם יחזקאל? ואם זה משל, זאת אומרת, מה שיחזקאל עושה זה משל, ויש לו נמשל, דורנו, אז למה בדורנו האנשים שלא האמינו בתחיית המתים נגאלים? אז אומר, הטעם הוא, כדי שאויבי ישראל לא יגידו, שיראו שאפילו הרעים שבישראל יש להם תקנה, וחשובים לפני הקדוש ברוך הוא, ועל כן נבהלים בתוך חוזה מורד. אני זוכר שפעם אחת היה לי איזה שיח עם ערבים. אמרו לי, היהודים, הם יש בהם ככה, חוטאים ככה, חוטאים ככה, חוטאים אחרת. אמרתי להם, החוטא הכי גדול ביהודים יותר צדיק מהכי קדוש שלכם. אתם מקטרגים על עם ישראל? איך כתוב על בלעם, שבלעם חיפש את העוונות של עם ישראל? אמרו, אתה מחפש את העוונות של עם ישראל? מי אתם? תחפשו את העוונות של עם ישראל? תחפשו את העוונות שלכם! זה כמו הבית דין הבינלאומי באג, ברוך השם, הפילו אותו. כן יעבדו כל אויביך השם. בית דין שהמציאו אותו, מי המציא אותו? האירופאים המציאו אותו לחפש את העוונות שלנו. אתם מחפשים את העוונות שלנו? זה כמו בלעם. כל החטאים שבעולם הוא עושה, הוא מחפש אנחנו את החלונות שלנו, האם החלונות שלנו מכוונים אחד מול השני או לא. דקדוקים בהלכות צניעות, זה מה שאתה עושה? בעל אתונו ומחפש את החורות שלנו? ברוך השם שהקדוש ברוך הוא לאט לאט מגלה את כבודם של ישראל ומכניע את אויביהם. כאשר אויבי ישראל מחפשים אותנו, אומר הקדוש ברוך הוא, גם אלה שכפרו בתחיית האמתים, אני מביא אותם. כך מסביר רבי יוסף חיים, מבהיל הדבר הזה. אבל זה אמרנו, זה הדעה השלישית, נכון? יש דעה רביעית, זה הדעה השנייה. דעה שלישית, רבי ירמיה בר אבא אמר, אלו בני אדם שאין בהם לחלוכית של מצווה. שנאמר, העצמות היבשות שימו דבר השם. יבשות? יבשות. זאת בני אדם חיים, אמרנו כל העצמות היבשות זה משל, נכון? משל לבני אדם חיים שבמדרגות מיטה שונות. אומר רבן איש חי, רבן גאון עולם תפארתנו, מה פירוש אין בלחלוכית של מצווה? רוצה לומר, אפילו מחשבה טובה עוברת באקראי לא היה בהם. אנשים שאפילו באקראי לא חשבו לעשות מצווה. גם אותם אחיה יחזקאל. אם אתם מקטרגים עלינו, גם אותם יחזרו. עד כאן עוד יכלתם לסבול. עכשיו תחזיקו טוב את הכיסא. רבי יצחק נפחא אומר, אלו בני אדם שחיפו את האכל כולו, אכל, כן? בשקצים ורמסים, שנאמר, כאשר הקדוש ברוך הוא לוקח את יחזקאל, יחזקאל הרי גלה בגלות יהויכין, גלה לבבל, והקדוש ברוך הוא מביא אותו בחזיון לירושלים, לראות מה קורה בבית המקדש, ממש כמה שנים לפני חורבן הבית, והוא רואה, ואבוא והראה, והנה כל תבנית רמס ובהמה, שקץ וכל גילולי בית ישראל, מחוקה, כוונה חקוק, על הקיר סביב סביב. אלה ששמו עבודה זרה בהיכל. מה? יאללה, תלכו, פוק אנא. אומר לו, לא ידח, אם אני לא נידח. גם אלה מחיה אותם יחזקאל. זה לא יאומן. למה זה חשוב כל כך? כי זה הכל הרי משל, מה שקרה שם, נכון? וזה משל שנאמר על דורנו. על דורנו, כאילו גם אלה יחיו ויעלו לארץ.
גם האנשים האלה. זה לא יאומן. הוא בא לציון גואל, הוא שווה פשע. שווה פשע. איזה פשע? הפשע הזה. זה נקרא מוריד שאול ויעל. איזה שאול? זה השאול הכי עמוק. דעה חמישית, גם כן דעה שבימינו יש לה משמעות מאוד גדולה, זה דעת רבי יוחנן. רבי יוחנן אומר, את מי יחיה יחזקאל אלו מתים שבבקעת דורה, שבשעה שהגלה נבוכדנצר את ישראל, היו בהם בחורים יפים שהיו מגנים את החמה ביופיים. והכסדים הם מכוערים. והיו כסדיות רואות אותם ושופעות זיבות. אמרו לבעליהם, הבעלים אמרו למלך, ציווה המלך והרגום. ועדיין היו נשארו מתים ויפים. ציווה המלך ורמסום. קיצור, יהודים שהגויים ריסקו אותם. לא הרגו אותם, הרגו ורסקו אותם. הפכו אותם לאפר. גם אלה יש להם תחייה. אני יודע מה אתם חושבים. על מה מדובר. על מה הכוונה בדורנו. בהמשך בגמרא, אני אומר לכם, אני קראתי אותו, פשוט הזדעזעתי. אומרת הגמרא, מתי קרה הסיפור הזה של תחיית המתים, שזה משל לתחייתו של עם ישראל? אומרת הגמרא, תנו רבנן, בשעה שהפיל נבוכדנצר את חנניה, מישאל ועזריה לכבשן האש, אמר לו הקדוש ברוך הוא ליחזקאל, הם, זה נבוכדנצר עכשיו, עושה פסל בבקעת דורה, 60 אמה גובהו, 6 אמה רוחבו, כדי שלא ייפול, הביאו את כל הזהב של ירושלים, לעשו לו יציקה, כדי שלא ייפול. כל זהב ירושלים, להעמיד את הפסל של נבוכדנצר, כן? חידו לשם שאין כדוגמתו. מביא שם פסנתרים, קטרוס, כל מיני כלי נגינה. אומר לכל האומות העולם, כשאני שינגנו בכלי הנגינה, כולכם משתחווים לפסל שלי. כולם. נציגים מכל העולם נמצאים בבקעת דורה, ובכל העולם כולו, בבת אחת, מנגנים, וכולם משתחווים לפסל של נבוכדנצר. אומרים לו חניה ושל עזריה, אנחנו לא משתחווים. למה אתם לא משתחווים? כל העולם משתחווה, אתם לא משתחווים? אנחנו לא משתחווים. אמר לה, התרגז נבוכדנצר, אמר, תשימו אותם בכבשן האש. כל כך התרגז, אמר להם, תדליקו את הכבשן פי 7 יותר חם מאשר בדרך כלל. היה שם אש להבה. ואז באו אנשים, תפסו אותם, קשורים, זרקו אותם בתוך כבשן האש. האנשים שזרקו אותם מרוב חום נשרפו. הגמרא אומרת, לא רק אנשים נשרפו, אלא גם כל ארבע מלכויות, בערך רבע מהאנשים שהיו שם נשרפו מרוב חום, לא אכפת לנו נבוכדנצר. העיקר לשרוף את חנניה, מישאל ועזריה. חצופים? את הסוף, כולנו יהודים, הוא מסתכל, הוא רואה אותם מטיילים בתוך הכבשן הלוהט, 3 ועוד אחד איתם. נראה כמו מלאך. חכמינו אמרו, הוא ראה אותו כשהשם הכה את צבא סנחריב, 185,000, אותו דבר. נבהל, אמרו להם, צאו. הם יוצאים ומשתחווה להם. ואומר, מי שיגע בהם, אמרת הגמרא, כל אומות העולם באו לעם ישראל, אמרו להם, יש לכם אלוקים כזה ואתם משתחווים? אתם לא מתביישים? ירקו עליהם. יש לכם כזה אלוקים? ואתם משתחווים. אבל בשעה שנבוכדנצר מכריח את כל העולם משתחוות לפסל, אומר השם ליחזקאל, הוא חושב שהוא אלוהים, אני אראה לו.
לך תחיה מתים בבקעת דוחה, זה אותו מקום. באים העצמות, דופקות לו לנבוכדנצר על הראש, אומר להם, מה זה? אמרו לו, זה החבר של נחניה משלת עזריה, יחזקאל, חבר שלהם, מחיה מתים. אמר, וואי, איזה משוגע אני. אתו יקם רברבין, תמרו יקם את הכיפין, מלכותי מלכות עלם, שלטני עם דר ודר. אז אתם זוכרים מה זה מחיה מתים? מה אומר רבי יהודה? זה משל לתחיית עם ישראל, נכון? מתי הקדוש ברוך הוא מחיה את עם ישראל? כשזורקים יהודים לכבשנים. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם שזרקו יהודים לכבשנים, אני אראה לכם פה מי אלוקים. בשעה שהפיל נבוכדנצר חניה ושירב את זה לכבשן האש, באותה שעה אומר השם ליחזקאל, לך תחיה מתים. ומסביר רש"י מה זה תחיה מתים, תחיה את עם ישראל. מבין. מבין. וכמה אנשים מסרו נפש, אני יודע, יש במשפחה, במחותנים שלנו, אנשים שכל תקופת השואה, במסירות נפש, היו מניחים תפילין. נניח תפילין, תופסים בן אדם, הוא... אחת דתו להעמיד. ידעו, יום יום, יום יום, אנשים מסרו, לא אחד או שניים, אני כבר פגשתי כמה, מסרו נפש יום יום, אני אך תפילין. אנשים היו בסיביר, מסרו נפש, סיפר לי מישהו היום, שהם היו בסיביר במקומו, במקום שיש שם רק חצי שעה או כמעט שעה, השמש זורחת. אומר אדם, בכפור, בקור, היה בחצי שעה הזאת מניח תפילין, יודע שהוא מסתכן בכמה אנשים מתו, כמה אנשים שלמדו תורה, לקחו, זרקו אותם. הייתי פעם ברוסיה, סיפרו לי שיש בית כנסת בלב מוסקבה, הייתי שם, ראיתי אותו, שבתוכו היהודים מתפללים, והיה שם, בתוכו היה מנהרה. כשהיה מגיע כגב, היהודים היו ברוכים דרך המנהרה. ראש השנה אחד, נכנסו הכגב, תפסו אותם באמצע התפילה. והם ידעו מה הדינו של מי שנתפס. תפסו אותם, אמרו להם, זהו, תפסנו אתכם. עכשיו, מכיוון שאלה שתפסו אותם היו גם יהודים, אומר להם הרב, אתם צריכים לשמוע תקיעת שופר גם אתם. תקע בשופר. אמרו, תשמע, אתה אחד תתחל להעמיד. לבד אם תחתום, שיהודים לא צריכים יותר בית כנסת. הוא הבין, בשביל מה הם צריכים את החתימה שלו? בשביל להראות לעולם שהם בסדר. אמר, מה, אני יכול לחתום על שקר? אמרו לו, לא תחתום, נהרוג אותך. אמר, אני לא אחתום על שקר. הרגו אותו. זה מסירות נפש של יהודים. אמרו לי שם, הייתי שם ברוסיה, אמרו לי, יש למעלה מ-600 אנשים שלימדו תורה, שתפסו אותם, זרקו אותם לסיביר ולא חזרו. וידעו מה מצפה להם, כמו רבי עקיבא בשעתו. זה הדור האחרון. שלא לדבר על אלה שנלחמו ונשרפו בתוך טנקי, בתוך... כלי רכב אחרים במלחמות של ישראל. כמה אנשים מסרו נפש. אומר הקדוש ברוך הוא, כשהגויים שורפים את הבנים שלי, יחזקאל, לך תחיה מתים. לך תחיה את עם ישראל. לך תוציא אותם מהקברות שלהם. לך תוציא אותם מהגלות. לך תוציא אותם מ-102 מדינות. לך תחזיר אותם לארץ ישראל ותחיה אותם. תחיה את הארץ המתה, תחיה את העם הזה שהוא כמו... גבייה בקבר. הגמרא. אתה קורא את הגמרא, אתה אומר, לא יכול להיות. כתבו את זה לפני 800 שנה. אנחנו פה יכולים להבין מה זה המשל ומה זה הנמשל. זה מה שנקרא חוכמה של חכמי ישראל. איזה גאונות הייתה בהם. דבר פלא. אנחנו אומרים את זה כי
את הנבואה הזאת של תחיית עם ישראל, אנחנו קוראים בדרך כלל בשבת חול המועד, השנה אין לנו. למה? כי כל התהליך הזה קורה בניסן. כי הנה הסתיו עבר, הגשם חלף הלך לו, הניצנים נראו בארץ, עץ הזמיר הגיע וכל התור נשמע בארצנו. אנחנו ראינו את הדברים האלה קורים. ראינו ביחוש, ראינו איך זה קורה. בדור שלנו זה קרה. זה דבר לא יאומן הדבר הזה. באמת אנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא שהוציא אותנו ממש משעבוד לגאולה. אשרינו. שבוע שעבר דיברנו על קדש, רוחץ, קרפס, יחץ, מגיד. נשתדל לדבר היום על הסימנים האחרים, כמה וכמה הלכות בודדות מתוך הספר של הרב הררי שעשה עבודה יפה מאוד. הדברים שמביא בשם מרן הרב זצל. אחרי מגיד אנחנו עושים רוחצה. מה זה רוחצה? נטילת ידיים. נטילת ידיים בשביל כמה דברים. נטילת ידיים אחת, אנחנו הולכים לכל מצע עכשיו, נכון? עוד סיבה לנטילת ידיים, הולכים להטביל את המרור בחרוסת. כל דבר כזה צריך נטילה. כן? ויש אומרים שאם אדם שמר את ידיו נקיים מזמן שהוא נטל לקרפס. נקיות הידיים שלו. עכשיו שהוא נוטל פעם נוספת, זה מיותר, נכון? לכאורה לא צריך לברך. ויש ככה פוסקים שאומרים, נטלת קודם, הידיים שלך נקיות, אין צורך שתברך. שאלו את הרב זצ"ל, והוא אמר, חכמים תקנו לברך, מברכים. למה? כי במגיד אתה עסוק בהגדה, אולי נגעת ברוב, אולי נגעת באיזה מקום, ידיים לא שמורות, הסחת דעתך מהם. אז לכן, חכמים תקנו, אנחנו על סמך תקנת חכמים נוהגים, ובאמת הנטילה שאנחנו עושים ברוחצה היא נטילה כמו שאנחנו עושים בדרך כלל לאוכל, עם כלי שלוש פעמים. האמת, מספיק פעם אחת, אנחנו עושים שלוש פעמים ליתר טהרה וליתר הידור. וכתוב בגמרא שמי שנוטל ידיו בשפע, כן, ענה משה, מלוא ידיים היה ויהיבו לי מלוא חופני תיבותה. שמעתי פעם מהרב, הוא אומר, זה מתי? כשאתה הולך ואתה נוטל בכיור, אבל אם מביאים לך קערה, אל תעשה חסידות על סמך אנשים אחרים, תצטרכו ללכת, אז תעשה את ה... שיגיע המים פה עד פרק ידיו, זה מה שחשוב, תשים לב וככה תעשה נטילה. זה רחצה, נכון? יש מוציא מצה. מוציא מצה, זה אנחנו מברכים, עשינו יחץ, נכון? יש לנו מצה עליונה, מצה חצויה באמצע, מצה תחתונה. מוציא מצה, אתה מברך, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ, אתה מברך את זה על האכילה, אחר כך אתה מברך על אכילת מצה, אין ברכת מוציא מצה, יש המוציא ויש ברכת אכילת מצה. בין לבין, אנחנו מורידים את ה... אתה מברך ברכה ראשונה עם שלוש, עם שתיים וחצי מצות ביד, כי יש לך לחם משנה, העליונה והתחתונה. זאת שבאמצע חצויה, כבר דיברנו עליה, כדי להזכיר איך הרעיבו אותנו, גם באושוויץ וגם במצרים. לא נתנו לו לאכול, כן? אתה מברך את הברכה הראשונה עם שלושת המצות, זאת אומרת שתיים וחצי מצות, מוריד את התחתונה, מברך על אכילת מצה, כיוון שאכילת מצה היא מצווה לאכול דווקא ממצה חצויה, כדי להראות הלחמה על יד יאכלו אבותינו בירד המצרים, כן? אומר החתם סופר שמכל המצוות שיש לנו בתורה, יש תרי"ג מצוות בתורה, בדורנו, כשאין בית המקדש קיים, כמעט חצי מהמצוות לא הלכה למעשה.
מצוות אכילה, אומר היחידה שיש לנו, מצוות אכילה מהתורה, זה המצווה הזאת. כל המצוות האחרות הן מדי רבנן. אומר, זאת מצוות אכילה מהתורה. לכן צריך לשים לב לאכול את, את המצה כתקנה. יש בזה הרבה הלכות, אי אפשר לומר את כולם עכשיו, אבל כמה דברים. קודם כל, המצה שאדם אוכל, יש מחלוקת גדולה בין הפוסקים, איזה מצה עדיף לאכול? מצת יד או מצת מכונה? יש אומרים, אם זה מכונה, זה לא נעשה לשם מצת מצווה, המכונה לא יכולה לכוון. היו פוסקים שאמרו, ויש עד היום מקומות שלא דעת מראה בעליו השלום הייתה, שעדיף מצות מכונה ממצות יד שלא שמרו אותן. אם שמרו אותן, עדיף מצות יד. הרב עצמו עליו השלום היה אוכל בליל הסדר מצות יד רכות. שאלו אותו פעם, זה טוב לספרדים? הוא אומר, טוב לספרדים, טוב לאשכנזים. מצות יד רכות. ובלבד שאפו אותם כתקנם. נזהרו בעליו, ברוך השם, יש שם הרבה חבורות מצות. אבל אם אין לאדם מצות כאלה, ייקח מצות מכונה שמורה. אין לו מצות מכונה שמורה, ייקח מצות מכונה רגילות. למה? מכיוון שגם היום מקפידים עליהם, כדי שלא יבטל מצוות אכילת מצה. המצווה הזאת היא מצווה לכולם. אנחנו בברכת, באכילת מצה הזאת, חוץ מזה שכולם צריכים לאכול בהסבה, צריך לאכול אותה. אני זוכר שפעם הרב אמר, לא להגזים בחיפזון. הוא כתוב שאדם צריך לאכול את זה בחיפזון. הוא אומר, מה זה חיפזון? הוא אומר, חיפזון לא עם שעון, חיפזון זה לאכול כרגיל. כדרך אכילתו. דרך אכילתו, יש שאומרים שתי דקות, הרב היה אומר ארבע דקות. ארבע דקות זה הרבה זמן. אתה יכול לאכול שתי כזיתות מצה, ואם זה מצה רכה, אתה גם יכול לאכול יותר. אבל בכל מקרה, ארבע דקות זה לאכול בנחת. אני שמעתי אותו פעם, אומר, מי שאוכל ככה, זה לא אכילה. אולי אפילו לא יצא ידי חובה. כי זה דחיסה, זה פיתום. תאכל כדרך שבני אדם אוכלים. בהסבה, בנחת, בשמחה. זה סימן לחירות. זה לגבי מוציא מצה. כמובן שאת המצווה הזאת חייבים גם גברים, גם נשים, גם ילדים. ילדים אבל שלא יכולים לאכול. אתה אומר, תאכל כזית אחד. אל תאכל שתי כזיתות. זקנים, אתה יכול לפורר להם את זה. אתה יכול להרטיב את זה במים. יש כאלה שנוהגים לא לאכול מצה שרויה. אנחנו כן נוהגים לאכול מצה שרויה. והרב היה אומר, בדורנו המצות, הרי למה לא אכלו פעם מצה שרויה? כי חששו שמא נשאר בתוכם קמח. היום, אם זה מצות מכונה, כל כך טוב להשים אותם, בדורנו, במכונות של ימינו, שזה פשוט לא מצוי בכלל. וגם אם זה מצות שעושים אותם במצות יד, אני זכיתי להיות בהרבה מאפיות, עושים את זה היום כדבעי. זאת אומרת, אין שם, וגם לא מוסיפים קמח תוך כדי לישה, ולא שמים על הרידוד קמח. בקיצור, אין שם קמח. ולכן הרב היה אומר, מותר לאכול מצה שרויה, ואם יש זקן שלא יכול, אתה יכול להשרות לו טיפה את המצה במים, אבל לא, אל תטבל את זה בחרוסת, כי אז אתה מאבד את טעם המצה. במים קצת כן, לפורר קצת כן, אבל לא יותר מזה, כן? אנחנו מברכים על המצה, ומכוונים גם על המצה הזאת, וגם על המצה של כורך. ככלל, מכיוון שזה חלק ממצוות אכילת מצה, עדיף לא לדבר, אבל דיבור שהוא חלק מה... חלק מהמצווה, זאת אומרת, תביאו מלח, תביאו עוד חתיכה וכו', אפשר. ועוד, הרי בדרך כלל אנחנו לוקחים את שתי כזיתות משתי המצות, העליונה, השלמה והחצויה שבאמצע. מצוי, לכולם זה מצוי, אתה יושב בסדר, זה לא מספיק לכולם. אז מאוד חשוב לתת להם ממצות שהיו על השולחן. למה המצות שהיו על השולחן? כי הרי כל
מצוות ליל הסדר היא כשאתה אומר לו, אתה רואה את המצה? אתה רואה את המצה? בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. למה אתה אומר אלך מעניה? לחם שאמרו עליו דברים הרבה. הלחם הזה, המצב אותי, הסברתי עליה. אז לא נוהגים לשים ליד כל אחד את סדר הקערה, אבל כן צריך שיהיו על השולחן המצות, לא ישים אותם מאחרי גבו, אלא ישים אותם על השולחן, ולפחות הפחות, חלק מהמצה תיקח, אין לא הספיק, תיקח מאחרי גבך. אבל משהו תיתן לו ממה שמצא ששמעה אותך, תגיד, מצא יכולה לשמוע? אולי המצא לא יכולה לשמוע, אבל חשוב שאתה תאכל את הדבר שדיברת עליו. לכן אנחנו כל כך מהדרים לומר את כל ההגדה לפני שאנחנו אוכלים, כדי שזה יהיה לחם שעונים עליו דברים הרבה. זאת אומרת, מצא שדיברת עליה, ענית תשובה לבן שלך על המצא. אמרת לו בעבור זה. יש לגבי אכילת מצה כאלה שנוהגים לאכול את שתי הכזיתות ביחד ולא אותם ביחד. הרב, כמו שאמרתי לך, אמר שאדם צריך לאכול כדרך אכילתו, דהיינו לא לאכול את זה באופן שזה שונה ממה שאתה אוכל בדרך כלל, אבל כן, תוך 4 דקות, וכמו שאמרנו, זה יכול להיות אחד אחרי השני, אין בזה שום בעיה. זקן שלא יכול לאכול שתי כזיתות ביחד, יאכל כזית אחת. אותו דבר ילדים, אותו דבר. מה נקרא כזית? יש בזה ויכוח גדול, לא נפתח את כולו, האם זה לפי משקל או לפי נפח. הרב עליו השלום היה אומר, אנחנו לוקחים בדרך כלל את הכמות של 27 גרם. מכיוון שבשבת אי אפשר לשקול, אתה צריך לפני שבת לקחת את המצות ולראות אם זה מצות יד במיוחד, כמה שוקלת כל מצה. שיהיה לך איזושהי תחושה להבין מה זה 27 גרם. כן? שקלת, אתה יודע, אז אתה יכול לחתוך פחות או יותר בלשער לכל אחד מהמסובים. כן? אומרים שמצת מכונה בדרך כלל שוקלת 30 גרם. בשאלה האם אנחנו נוהגים לפי השיעור של רב חיים נועה, לפי השיעור של חזון איש, אז יש, כמו שאתם יודעים, בזה שדעות שונות, הרב היה אומר, אנחנו נוהגים כמו דעת רב חיים נועה, שהוא, מי שלא יודע, היה רגיל להתפלל במוסיוף, כן? וצאצאיו, יש איזה אחד מנכדיו, רב ברמת הגולן, אבל הוא היה רגיל להתפלל עם הספרדים במוסיוף, הוא היה בודק ושוקל את המידות המדויקות, ואומר, משהו פסק, כך אנחנו גם כן נוהגים עד היום, ואין צורך להחמיר יותר מזה. אחרי מרור, אחרי מוציא מצה, יש מרור. כבר מהפורסמות הוא, שאנחנו צריכים לקנות, קונים היום, דווקא מהחסה שאין בה חרקים, שמעתי פעם שאמרו שיש בזה סכנה, יש בזה ריסוס, אז אני אומר לכם, לא משמועה, אלא מבדיקה. אני בעצמי הלכתי, לקחתי לחברת בקטוכן, לא משנה איזה חברה, שיש לה אפשרות לבדוק כמה אחוזי ריסוס נשארו בירקות עלים. בדקו. רוב רובם של החברות, זה לא משנה, השטיפה לא מוציאה את זה. רוב החברות של החברות הגדולות לכל הפחות, לא היה בהם כלום. זאת אומרת, מה שהיה זה דבר שכבר מותר לפי התקן, זה כמות אפסית, כן? וזה פשוט לא קיים. לצערנו הייתה חברה אחת, חברה ערבית שהייתה מגדלת חסה, והיה שם כמויות עצומות של ריסוס, בלי פיקוח, בלי שום דבר. לא זוכר, כבר נראה שכבר סגרו אותה.
אנחנו אז שגילינו את זה, פשוט דיברנו עם הרבנים שלא יתנו להם קשרות יותר. אבל צריך לדעת, היום רוב החברות האלה אין בהם את הבעיה של הריסוס, הם נזהרים בנושא הזה, כי יודעים שיש עליהם פיקוח. ובאמת אדם צריך להשתמש בחסה הזאת ולשטוף אותה לפני שבת, שלא יהיה בזה בעיה של בורר. לשטוף לפני שבת, בדרך כלל השטיפה עם מים וסבון ועם שטיפה חזקה. אם לקחת מהחברות האלה, אין צורך לבדוק אחד אחד. אם אתה לוקח מהשוק, אני פעם בדקתי, חסה שלה נלקחה מהשוק, הבאתי אותה למעבדה, בדקו, היה שם 400 חרקים. לא כל חסה יש 400 חרקים, אבל בחסה, האיש שבדקנו, יצא לנו 400 חרקים. כמה שתשטוף לא יעזור לך. שטפת, הורדת 100, הורדת 200, הורדת 300, הורדת 350, שאלו לך 50. מי צריך את הצורות האלה לראש שלו? לכן הכי טוב, תקנה, אם אדם מתארך אצל מישהו, והם מתעקשים לקנות חסה מן השוק, תביא איתך חסה שלך. תביא ארגז חסה, תן בהם, תגיד, קחו. מתנה, הבאתי לכם, אני מתארך אצלכם, הבאתי לכם חסה כזאת, תראו, חסה נקייה. אם אדם בכל אופן מתארך אצל אנשים ומביאים לו חסה מן השוק, ייקח את הכלח. כי את הכלח אפשר לנקות בקלות. ובכלח אדם יוצא ידי חובה. אז בכלח, ייקח אותו, קל גם לשער כמה זה כזית בכלח, זה לא הרבה, ויוצא בדרך כלל, בעלים זה יוצא בדרך כלל עלה, כן? עלה מכובד, לא עלה הקטן, עלה מכובד זה כזית. זה לגבי מרור. גם המרור, אנחנו עושים אותו זכר לשיעבוד, אנחנו מטבלים אותו בחרוסת, זכר לטיט. תגיד, טיט, למה זה מתוק אם זה טיט? איזשהו חור רוצה להמתיק לך את החיים. אנחנו עכשיו זוכרים את הגאולה, לא זוכרים, אנחנו זוכרים את את הגלות והגאולה ביחד. אתה אוכל את המצה החצויה, סמל להרעבה שירעיבו אותך בגלות, ואתה אוכל אותה בעשרה. אתה אוכל את המרור, ואתה מטביע אותו בחרוסת כדי שלא יהיה לך מר. כאילו, מזכירים לך את השיעבוד, אבל תזכור שאתה בן חורין. תזכור שאתה מלך. תזכור שאנחנו יוצאים ביד רמה. תזכור את זה מכל הסיבות, ודאי מהשולחן עורך שאנחנו עושים. כתוב שאדם ייקח את הכלים הכי יפים שיש לו. כן? אנחנו עושים את זה כדי לזכור את הגאולה. אבל גם בגאולה, אדם זוכר טיפה את הגלות ולא תזוח דעתו. אחרי מרור אנחנו אוכלים כורך. כורך זה, כולם מכירים מה שכתוב, זכר למקדש, בימינו יחודש, כלי זקם, למה זה כורחם הזה? הרב עליו השלום, תמיד היה מספר, שהיה הולך לרב שלו. ימי חמוצפי, ואמר לו פעם, יש לי פירוש ויש עליו 100 שאלות. אז הוא אומר לו, הרב, מה הפירוש? הוא אומר, כתוב בהגדה, כן? לקיים מה שנאמר על מצות ומרורים יאכלו. מה הפירוש לקיים מה שנאמר על מצות ומרורים יאכלו? הפירוש הוא, הפסוק הזה נאמר בפסח שני. אנחנו בפסח ראשון. לא זכינו לאכול קורבן פסח, אנחנו אוכלים את זה עכשיו, את הכורך הזה, בשביל מה? כדי שנזכה לקיים קורבן פסח בפסח שני. אומר הרב, אמרתי לו, כבוד הרב, לא יכול להיות. למה לא יכול להיות? אמרתי, כתוב, רק מי שהיה חייב פסח ראשון ולא עשה, הוא התחייב פסח שני. פה לא היה פסח ראשון, אז אנחנו לא חייבים פסח שני. אמר, לא, יש לך קושי אחד, יש לך עוד 99. אבל זה הפירוש. טוב, הרב כל שנה מספר את הסיפור הזה. אומר, חכם גדול אמר, גם אם אנחנו לא מבינים, צריך להקשיב מה שהוא אומר. ובכל מקרה, אנחנו אוכלים את הכורך, זכר למקדש, שהיינו אוכלים את הקורבן פסח על מצות ומרורים. מתאחר איתו אוכל בקורבן פסח, לוקח את הקורבן פסח, עם המצה, עם המרור, ואתה אוכל אותו. אז אנחנו לצערנו לא זוכים לאכול קורבן פסח, אבל צריכים להזכיר את קורבן פסח. כי אנחנו היום עושים את הקורבן פסח בלי העיקר.
עיקר קורבן פסח, צריך לזכור, זה קורבן פסח שהיה במקדש, שכל עם ישראל ובצעות הבורים יאכלו. לצערנו, אנחנו לא עושים את זה. שמחים במה שיש, אבל רוצים להזכיר לעצמנו גם כן את מה שאנחנו צריכים עדיין לעשות. אם אדם הטביל את המצה בתוך חרוסת, הזכרנו מקודם מה שהרב אמר, לכתחילה לא עושים את זה, אבל בדיעבד יצא ידי חובה. אבל במלח אין בזה חשש. למה אין בזה חשש? כי מלח זה, חוץ לסיותיות לחם, מלח זה גם כן, יש לו הרבה מעלות, הרבה סודות, הרבה סיבות, מה שסיבות שאנחנו אוכלים, אז אין בזה שום בעיה. וכמו שאמרנו גם, אם המצה של הכורך מתרטבת עם המים של ה, של ה, של ה, שבדרך כלל יש על החסה, אין בזה חשש. וגם אם אדם קשה לו, לכתחילה אפשר להרטיב את זה במים. רק מעט. שולחן עורך, הרב תמיד היה מזהיר אותנו, הרי חלק משולחן עורך זה צפון. מה זאת אומרת צפון? האפיקומן שאתה אוכל בסוף, זכר לקורבן, פסח הנאכל על השרה. הרב היה אומר, אם אדם אכל בשולחן עורך, עד ש... עד הסוף. אם אדם אכל עד הסוף, כשהוא אוכל את הצפון, אם הוא אוכל את האפיקומן, זה אכילה גסה. יש אומרים שאכילה גסה לא נקראת אכילה. אז הוא הפסיד. אז הוא אומר, לכן אדם צריך לשים לב, חכם עיניו וראשו לאכול פחות מכדי סביעתו. תאכל. תאכל בשמחה, תאכל מה שיש. ממילא אתה לא יכול לאכול הרבה. אחרי שאכלת שתי כזיתות ראשונות במוציא מצה, ועוד אחת אכלת בכורך, שלוש כזיתות, וגם את זה, וגם אכלת וטבלת, וגם אולי אכלת ביצה קודם לכן, זכר לקורבן חגיגה, כמה מוכל, יש מקום יש לך לאכול. אבל גם אז, יש מי שאומר שמצווה לאכול בשולחן ארוך, עורך בהסיבה. הלכה לא כך. אבל אם אתה רוצה להרגיש בן חורים, לכן חשוב שהשולחן יהיה ארוך ביופיו. שמעתי פעם שהבבא סאלי עליו השלום היה מוציא את הכלים הכי יפים שיש לו. היה שטיח שהיה מוציא אותו רק בליל הסדר. כל השנה כולה, מישהו כולם מכירים, מי שזכה לראות הבבא סאלי, היה בהכי פשטות שבעולם. המיטה הכי פשוטה, הבגדים הכי פשוטים, הבית הכי פשוט. הכל היה אצלו שיא הפשיטות. ליל הסדר, שיא בני מלכים. כי כך הלכה, אתה צריך לאכול בליל הסדר כמו בן מלך. אז אם אדם מסב בארוחה, יש בזה הידור. לא חובה, יש בזה הידור. יש עוד כמה הלכות שנספיק איך לומר אותן בדקות האחרונות. כל מצוות אל הסדר, נשים חייבות, כולל אפיקומן. כולל קורך, כולל הכל, כולל כל הסעודה. לפעמים נשים, במיוחד לקראת האפיקומן, מפנות את הדברים מהשולחן. עם כל הכבוד, תגיד להם, עכשיו מצוות צפון גם עליכם. ברך ברכת המזון, זה ברכת המזון שאם אדם שכח ביעלה ויבוא, צריך לחזור כזאת מצוות אכילה שחייב. הלל, זה הלל היחידי שאנחנו אומרים אותו בלילה. וצריך לזכור שבזמן שהיה בית המקדש קיים, היו אומרים את ההלל הזה גם בזמן הקרבת קורבן פסח, גם בתפילת ערבית, גם באגדה, גם למחרת בבוקר. תוך 24 שעות אתה עובר 4 פעמים הלל. בפועל, אנחנו אומרים את ההלל הזה חציו לפני הסעודה, חציו אחרי הסעודה. למה? כי חשוב שהסעודה תהיה חלק מההלל. אנחנו בדרך כלל בשבת שרים תוך כדי ארוחה, נכון? זה מצוות שבת שאתה שר תוך כדי ארוחה. פה חשוב שההלל יהיה חלק מהסעודה.
לכן אתה מתחיל אותו לפני הסעודה, מסיים אותו אחרי הסעודה. כן? איך גמרא אומרת, אפשר ישראל אוכלים, שוחטים פסחיהם ולא עוברים שירה? מה פירוש? אתה לא, אין מצב. השירה פשוט יוצאת לך. הרי אין מקור הלכתי שממנו אדם חייב לומר את הלל בסדר. מה המקור ההלכתי שהגמרא אומרת? יש מצב, אתה מודה לקדוש ברוך הוא ואתה לא אומר הלל? יש דבר כזה? אפשר? אתה יכול לעשות לא לומר הלל? אפשר ישראל אוכלים פסחיהם ולא עוברים שירה? אין מצב, אתה לא יכול. זאת אומרת, זה מתפרץ לך הלל. ברוך השם שזה ככה. אבל זה מתפרץ לך כבר, עוד לפני שאתה אוכל כבר מתפרץ לך הלל. אמרת חצי לפני, חצי אחרי. מה שחשוב לומר שזה חייב להיות בשירה. אני חייב לספר לכם שהרב עליו השלום היה בהלל, גם בהודו להשם וגם בנשמת כל חי, את כל השירים האפשריים היה שר. למה? עד ספרון אתה מתאמץ שיהיה לפני חצות. אחר כך אין לך מה לרוץ. אין לך מה למהר. זאת אומרת, אתה יכול לאכול בנחת. היינו שרים את כל השירים, כל החידושים הכי יפים היה בהלל. למה? כבר הילדים היו ישנים. יש לך זמן, אתה יכול, והיית רואה את הרב, אני אומר לכם, מוריי ורבותיי, מי שלא ראה את הרב בזמן שאומר את ההלל, לא ראה שראת שכינה מימיו. זה פשוט היה לראות אותו, זה היה מעין עולם הבא. פשוט מעין עולם הבא. מגיע לשיר השירים, אתה כבר לא יכול להסתכל עליו בכלל. זה כל שנה ככה היה. ההודעה שהייתה לרב, להשם יתברך, על כל הניסים שהוא עושה, עשה, עושה ויעשה לנו, הם פשוט הייתה פלא גדול. ויש בסוף את הנרצה. נרצה זה שאנחנו בטוח, מי הנרצה? זה הקדוש ברוך הוא צריך לומר. רצה השם אלוקינו בעמך ישראל. אחרי כל ההשתדלות שאנשים קרצפו את הבית חודש שלם, אחרי כל ההשתדלות שאתה חיפשת ובדקת חמץ, אחרי כל ההשתדלות של להפות מצות, אחרי כל ההשתדלות של קמחא דפסחא, אחרי כל ההשתדלויות האלה, זה אין ספק שהקדוש ברוך הוא רוצה. למה אין ספק? אתם זוכרים, מקודם אמרנו כל האנשים שהחיה אותם יחזקאל? מי היו? האהבה של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל היא כל כך ענקית, כל כך גדולה, במיוחד ביום הזה, שהוא מדלג על ההרים, מקפץ על הגבעות. גם אם יש כל מיני הרים, כל מיני מעקשים בדרך, כל מיני קטרוגים, מדלג עליהם וגואל את ישראל, יהי רצון שנזכה לראות את הגאולה עין בעין. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם ואת כל בני ביתכם בבריאות, בשמחה, בנחת, בהצלחה, בגאולה שלמה. נזכה לראות עין בעין במהרה בימינו, אמן. ברשותכם וברשות הרב, קודם כל, אז תפילות שחרית בהלל מיוחדת בשמחה, בשמחת חג, וכלי נגינה התקיימו גם השנה עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו, כן, בצבא תהיה ביום ראשון, כן, של כל המועד, בבית כנסת עתיה קבועיו. בנץ. בנץ החמה, כן. בירושלים זה יהיה ביום שני, של כל המועד, זה יום שני של השבוע גם, ברחבת הכותל הדרומי, מרכז דוידסון, מי שמכיר, יעבור לפני התיבה הרב יג יעקובוביץ', זה ראש ישיבת עזר צבת. בחברון יהיה שלישי, ביום שלישי. של כל המועד, בעולם יצחק ומערת המכפלה, יבוא לפני התיבה, הרב אוריאל סעיד. סעיד. רבי חנינא בן הקשה אומר, מוזמנים. רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפרח רבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, קדים תורה ויעדי, התגדל Thank you.
הוא לא חרב. שבוע הבא יש שיעור בכל המועד, כרגיל בקודש.